הפוג'י פילם XH2 נכנסת לעולם לא פשוט מבחינת התחרות. זה עולם רווי מאוד במצלמות טובות מאוד, ולא רק שהמצלמה נכנסת לעולם הזה והיא חדשה בו, היא גם מתומחרת ככל הנראה הכי גבוה בין מצלמות ה-APS-C ולמעשה בין כל המצלמות שאינן מצלמות פול פריים או מצלמות סינמה סופר 35 ייעודיות. המחיר שלה בישראל קצת מעל 10,000 ש"ח, שזה יותר מרוב המצלמות שמתחרות בה באופן ישיר, מצלמות קרופ APS-C, אבל זה גם יותר מכמה מצלמות פול פריים בשוק, ויותר מהפנסוניק GH6, שהיא אחת המצלמות החזקות ביותר בכל מה שאינו פול פריים, במיוחד בתחום הווידאו. בסרטון הזה נעבור על המצלמה מול חלק מה תחרות שלה, גם מחוץ וגם מבית, עם ה-XT4 שעדיין נשארת מצלמה מצוינת, וגם בכלל, הליין של פוג'י עדיין יכול לתת ל-XH2S Fight, במיוחד בכל מה שקשור לעלות תועלת, כי כמובן בכל מה שקשור למפרט, ה-XH2 מציגה רף חדש לחלוטין בעולם של פוג'י. גם קנון וגם ניקון יצאו עם מצלמות APS-C חדשות בליינים המירורלסים שלהם, קנון עם ה-R10 וה-R7 בליין ה-RF, כאשר היא פחות או יותר נוטשת את ה-EOS-M, ליין המירורלס הראשון של החברה, וה-R7 היא מתחרה רצינית ל-XH2 בלא מעט אספקטים. בתחום הסטילס היא מציגה רזולוציה מעט גבוהה יותר, בתחום הוידאו היא מציעה ביצועים דומים, לפחות בכל מה שקשור לוידאו יותר מיינסטרימי, היא מציעה 4K ב-422 10 ביט, היא מציעה אותו גם בקצב הקלטה גבוה יחסית ב-50-60p, אבל הפוג'י יש אדג' משמעותי בכל מה שקשור לאיכויות הקלטה עם 6K open gate, עם אפשרויות להקליט בפרורז במגוון תתי קודקים שונים, פרורז LT וכיוצא בזה, ושליטה הרבה יותר טובה בפריים רייט, בביט רייט ועוד. וב-4K, הפוג'י מאפשרת 4K 120p, וזה יתרון משמעותי על לא מעט מהמתחרות שלה כאן. הוא מאפשר לה הקלטה של 4K גם בסלואו מושן משמעותי יותר מאשר 50 או 60p. אולי היתרון המשמעותי ביותר של הפוג'י XH2 על פני המתחרות מבית קנון וניקון תמון דווקא בליין העדשות. עכשיו, זה נכון שגם את קנון וגם את ניקון אפשר לתאם למגוון עצום של עדשות ישנות, עדשות ריפלקס, EF או F, תלוי באיזו חברה, אבל בכל מה שקשור לעדשות ייעודיות למצלמות קרופ, פוג'י עומדת בליגה משל עצמה, בטח מול החברות האלה. קנון נמצאת במקום קצת יותר טוב מניקון, עם כמה עדשות פול פריים קומפקטיות שיכולות להתאים למצלמות קרופ, למשל ה-24-18 וה-35-18, אבל גם החברה הזו לא נמצאת במקום שבכלל מזכיר את הליין המאוד מאוד מגוון שיש לפוג'י, עם מגוון עצום של עדשות פריים, עדשות זום מקצועיות, חובבניות, זום ארוך, זום קצר וכיוצא בזה, באמת כמעט הכל קיים ל-XH2, וחשוב לזכור שקנייה היא אף פעם לא קנייה של מצלמה בלבד, אלא כניסה למערכת שלמה, בטח כאשר אנחנו מדברות או מדברים על הרמה המקצועית או החובבנית הגבוהה, וכאן לפוג'י יש יתרון משמעותי מאוד, גם על ה-R7 של קנון וגם על המגוון שיש לניקון, שהן למעשה אותה מצלמה בעטיפה קצת אחרת, יש לנו את ה-Z30, ה-Z50, ה-ZFC, כולן מבפנים עם אותו חיישן 20 מגפיקסל, ישן מאוד, ללא מייצב, עם נתונים מאוד מאוד צנועים, לא משהו שמתחרה ב-XH2, אבל גם ממש לא באותו מחיר. גם הקנון R7 לא באותו מחיר כמו הפוג'י, אבל בהחלט מהווה את הכניסה המקצועית של החברה לעולם ה-APS-C. אבל קנון מציעה גם את ה-EOS R6, מצלמת פול פריים מהחלק היותר זול של השוק, בעלת רזולוציה מעט נמוכה יותר מאשר של הפוג'י, 20 מגפיקסל ולא 26, אבל על חיישן גדול פי 2, חיישן פול פריים. המצלמה גם מתחברת לליין עדשות רחב הרבה יותר, גם הרבה יותר עדשות EF הרבה יותר מקצועיות, וגם הרבה יותר עדשות RF, אבל כאן צריך לומר, מבחינת המחיר, עדשות RF יקרות יותר מרוב העדשות שפוג'י יודעת להציע, אם כי מגיעות עם יתרון הסטופ בכל מה שקשור לעומק שדה בחיישני פול פריים, ואם אתם עדיין לא לגמרי סגורות או סגורים על איך להשוות את עומק השדה בערכי צמצם שונים על חיישנים בגודל שונה, אתם מוזמנות ומוזמנים לסרטון שיופיע כאן או כאן, ומסביר בדיוק את זה, את מושג האקוויבלנסי, השוואת עומק השדה, אבל בגדול אפשר לומר שלפול פריים יש יתרון של סטופ על מצלמות APS-C, ול-APS-C יש יתרון של סטופ על מצלמות מייקרו פור תרדס, לכן
עדשת F2.8 על פול פריים תתנהג כמו עדשת F2 על מצלמות APS-C, ותתנהג כמו עדשת F1.4 על מצלמות מייקרו פור תרדס. לא ניכנס לזה יותר בסרטון הזה, יש את הסרטון שקישרתי, אפשר ללכת לשם. בכל אופן, ה-R6 מציע קצב צילום מהיר מאוד, 20 פריימים לשנייה, ביצועים מצוינים בתאורה נמוכה, משום שהיא עובדת עם חיישן גדול מאוד ובעל רזולוציה נמוכה, אז מאוד לא צפוף, ואת אחת משתי מערכות הפוקוס הטובות בשוק נכון להיום, המערכת של קנון ושל סוני. הפוג'י XH2 משפרת באופן משמעותי את מערכת הפוקוס, כפי שראינו בפרק שמדבר בדיוק על זה, אבל עדיין לא מגיעה לרמה של הסוני A7-3, עדיין נדבר תכף, של הקנון EOS R6 ושל מצלמות נוספות, ואולי שווה גם לציין את הניקון Z9, שגם היא מגיעה לביצועי פוקוס מדהימים, אבל במחיר גבוה משמעותית מכל מה שנמצא על השולחן. אז ה-R6 כן יכולה לתת ביצועים טובים יותר בכל מה שקשור לסטילס מהיר שלא דורש רזולוציה גבוהה. זה נכון שהיא לא מהירה כמו הפוג'י, למעשה בחצי מהירות, אבל 20 פריימים לשנייה זה ממש הרבה, ו-40 פריימים לשנייה זה ממש ממש המון, ולא בטוח שכולנו נצטרך את הקצב הזה. ה-R6 מציעה מערכת פוקוס טובה ואמינה יותר, ומציעה חיישן גדול יותר עם יתרון די משמעותי בכל מה שקשור לעומק שדה, ויתרון מסוים במה שקשור לביצועים בתאורה נמוכה. בתחום הוידאו, הפוג'י בהחלט לוקחת את ה-R6 בכל מה שקשור למאפיינים מתקדמים או לקצב צילום מהיר, אבל בוידאו יותר מיינסטרימי, ה-R6 עדיין נותנת 4K עד 60p ומצלמת אותו ב-422 10-bit, אז אם הוידאו שלכם ושלכן הוא על הדרך או יותר מיינסטרימי, ה-R6 יכולה לתת מענה לא רע בכלל. אם כבר בענייני פול פריים, הסוני A7-3 אמנם שונה מה-XH2 בהמון מובנים, אבל מתחרה בה פחות או יותר ברמת המחיר, והמחיר הוא אחד האספקטים החשובים בבחירת מצלמה, לכן נדבר גם עליה בסרטון הזה. הסוני לוקחת לכיוון אחר, היא נותנת רזולוציה גבוהה הרבה יותר, מערכת פוקוס טובה מעט יותר, ומהירות נמוכה בצורה די משמעותית. הסוני מגיעה עד 10 פריימים לשנייה בצילום סטילס ב-33 מגה פיקסל, ועושה את זה הרבה יותר לאט ממצלמה כמו הפוג'י פילם. עם 10 פריימים בשנייה או פחות, זה משהו שמספיק לכם ולכן, הסוני A7R3 היא מצלמה מעניינת מאוד. מבחינת הוידאו, במהירויות סטנדרטיות, 25, 24, 30p, הסוני נותנת פייט משמעותי לפוג'י עם צילום אוברסמפלד ממלוא שטח החיישן, אבל ברגע שנצטרך לעלות ל-50 או 60p, נצטרך לרדת לקרופ די משמעותי, שיביא את גודל החיישן, פחות או יותר לגודל החיישן של XH2S, אבל עם פחות דאון סמפל, זאת אומרת עם דגימה מפחות פיקסלים, והיא בטח לא מגיעה ל-4K 120p שהפוג'י נותנת די בקלות, ואגב גם ה-4K 120p כאן מגיע מאובר סמפל עם קי של פחות פיקסלים. עכשיו חשוב גם לזכור שהקרופ אומר שצריך להחליף עדשה, או צריך להשתמש בעדשות שונות אם נרצה לצלם בסופר 35 או ב-APS-C, וזה הופך את המערכת לקצת יותר, אני יודע מה, מעצבנת לשימוש, קצת פחות נוחה, קצת פחות קונסיסטנטית. אז בהקשר של וידאו, לפוג'י יש יתרונות משמעותיים, גם בוידאו מיינסטרימי, וגם בטח במה שקשור לביצועי קצה, עם 6K, עם 4K ב-120p וכיוצא בזה, כשהסוני שומרת על יתרונות בתחום הסטילס הטכני, עם רזולוציה גדולה יותר וחיישן גדול יותר, ועל יתרון בתחום מערכת הפוקוס. מערכת הפוקוס של סוני היא בהחלט מהמערכות הטובות בשוק. אחת המצלמות שנראה שפוג'י ניסתה לירט עם ה-XH2S היא הפנסוניק GH6, שיצא ממש קצת לפניה. זה ניכר בלא מעט מאפיינים, אבל אני חושב שזה יותר קשור לזה ששתי המצלמות עובדות עם חיישן ברזולוציה דומה. עם זאת, הפוג'י XH2S הצטרפה למועדון הקטן והאקסקלוסיבי של 3 מצלמות נכון להיום, שיודעות לצלם פרורז אין קאמרה, פרורז ישירות לכרטיס הזיכרון, כאשר ה-GH6 מציעה את החבילה הרחבה ביותר של אפשרויות פרורז, החל מ-5.7K ב-24-30p, דרך 4K ב-60p ועד Full HD, והפוג'י נותנת חבילה מעט מצומצמת יותר. עכשיו, זה
חלק גדול הפער בין שתי המצלמות. בתחום הווידאו, הפנסוניק נותנת חוויית עבודה קונסיסטנטית הרבה יותר. כמעט כל האפשרויות פתוחות בכל המצבים, 4K 120p עובד מאוברסמפל של כל החיישן וייתן איכות דומה ואף זהה למה שהמצלמה תוציא, גם בקצבי הקלטה נמוכים יותר. יש לנו כלי ניטור טובים בהרבה עם וייבפורם, וקטורסקופ וכיוצא בזה, כלי ניטור מקצועיים שמשמשים בתעשייה, ומגוון אפשרויות וידאו מקצועיות. יש לנו את האפשרות לחבר מודול XLR ייעודי של פנסוניק, אם כי גם בפוג'י קיימת אפשרות צד שלישי מטאסקאם, ובאופן כללי יש לנו מצלמה שמתאימה הרבה יותר החל מרמת האירגונומיה ועד לרמת סידור התפריטים להקלטת וידאו מקצועית. לפנסוניק יש עוד יתרון אחד די משמעותי בשרוול, מאוורר שממש מריץ אוויר בתוך המצלמה ומאפשר לה הקלטה ללא הפסקה בכל האיכויות בלי שום בעיות התחממות. משהו מאוד מרשים, לפחות בכל מה שקשור להקלטה מקצועית אמינה שדורשת באמת הקלטה רציפה בלי בעיות. ועוד יתרון מסוים שיש לפנסוניק במיוחד בתחום הוידאו הוא ליין עדשות ייעודי לוידאו. פנסוניק מייצרת עדשות מותאמות לוידאו, נניח בהקשרים של נשימת פוקוס, העדשות לא משנות את הפריים עם הפוקוס, וזה משהו שבפוג'י עדיין לא לגמרי קיים. העדשות המודרניות של פוג'י כן מצטיינות בנשימת פוקוס קטנה ואפילו פאר פוקלי עם ה-18-120 F4, אנשת הסינמה היהודית שהחברה הוציאה עם ה-X-H2 וצפויה להגיע בקרוב. ובכל זאת, לפנסוניק יש ליין שלם של עדשות יהודיות ושתי עדשות זום בצמצם 1.7 שמבטל כמעט לחלוטין את יתרון עומק השדה הרדוד שיש למצלמות פול פריים בעולם עדשות הזום, כאשר לפוג'י נכון להיום יש עדשות זום עד צמצם 2.8 מקביל לצמצם 4 במצלמות פול פריים. זה לא הבדל עצום ובהחלט אפשר להוציא עומק שדה רדוד גם בעדשות 2.8 על APS-C, אבל זה כן איזשהו הבדל בין המערכות. היתרון המשמעותי של פוג'י מגיע בתחום הסטילס, בין השאר משום שהחיישן במצלמה גדול פי 2 בשטחו מהחיישן שיש ב-GH6. זה נכון שפנסוניק הכניסה כל מיני אספקטים מעניינים, כמו מולטי שוט, אפילו באחיזה מהיד, אבל בכל מה שקשור לסטילס, החיישן הגדול בהחלט מחזיר את ההשקעה ונותן איכויות טובות יותר וביצועים טובים יותר בתנאי תאורה קשים, ומערכת הפוקוס של פוג'י עובדת טוב יותר בעיקר בסטילס. יש לנו גם את מצלמות הפול פריים של החברה, במיוחד הפנסוניק S5, עם חיישן של 24 מגפיקסל, שמציעה כמה יתרונות משמעותיים על הפוג'י, במיוחד בתחום איכות התמונה, כאשר יש לה גם רזולוציה דומה מאוד על חיישן גדול פי 2, וגם את האפשרות לצלם במולטי שוט מחצובה ולייצר רזולוציה של 96 מגפיקסל, רזולוציה שמגיעה כמעט לטריטוריה של פורמט בינוני מודרני. ה-S5 טובה מאוד גם בפוקוס סינגל שוט, אך לפוג'י יש יתרון משמעותי בפוקוס עוקב, אז תלוי מה אופי הצילום שלכם ושלכן, אבל ה-S5 זולה באופן משמעותי למרות שהיא מצלמת פול פריים. בתחום הווידאו, הפוג'י שוב מתעלה על ה-S5 בכל מה שקשור ליכולות היי-אנד. יש לה 6K, יש לה 4K 120, והיא לא דורשת שום קרופ ב-4K 50 או 60p, אבל הפנסוניק עובדת עם חיישן גדול יותר, ולכן במידה מסוימת נותנת אפשרויות מגוונות יותר בכל מה שקשור לעומק שדה רדוד. הפנסוניק S5 גם לא חשופה כמעט בכלל להתחממות, ולמרות שהיא מקליטה בביטרייט נמוך יותר מהפוג'י, עדיין מספקת איכויות מצוינות ומקליטה ב-422 10 ביט בלונג GOP עם הווילוג המצוין של פנסוניק. אז שוב, יתרונות לכאן ולכאן. אולי המצלמה הקרובה ביותר, התחרות הקשה ביותר של ה-X-H2 מגיעה דווקא מבית עם הפוג'י X-T4. ה-X-T4 דומה מאוד ל-X-H2 במגוון אספקטים, וללא מעט משתמשות ומשתמשים תיתן בערך את אותן תוצאות בגוף זול באופן משמעותי וגם קטן יותר. אולי ההבדל הגדול ביותר בין שני המצלמות הוא אופן העבודה של המצלמה. ה-X-T4 עובדת עם גלגלות הפעלה, יש לנו פה גלגלת איזו, גלגלת מהירות, פיצוי חשיפה,
מגלגל את צמצם על ההדשה וטבעות שמעבירות מסטילס לוידאו וכיוצא בזה, אבל חוץ מאופן ההפעלה שיכול להתאים לאופני שימוש כאלה ואחרים ולהתאים פחות לאופנים אחרים, המצלמה נותנת תוצאה דומה מאוד. קובצי הרוב של שתי המצלמות, שניהם קובצי 26 מגה פיקסל מחיישני אקסטרנס של פוג'י, ונכון שה-X-H2 נותנת תוצאות טובות יותר בשאטר אלקטרוני, אבל לא תמיד נשתמש בשאטר אלקטרוני בצילום סטילס. ה-XT4 גם היא נותנת מהירות לא רעה, אמנם לא 40 פריימים בשנייה, אבל בהחלט מהירויות שמתאימות ללא מעט אפשרויות צילום. אבל כאן צריך לומר שאם צילום מהיר הוא הקטע שלכם או שלכן, לפוג'י X-H2 יש יתרון משמעותי בכל מה שקשור למערכת הפוקוס בזמן הצילום המהיר. מאחר והחיישן במצלמה פורק את המידע, מזין את המעבד של המצלמה במידע בצורה הרבה יותר מהירה וקונסיסטנטית, המצלמה עוקבת הרבה יותר טוב ומאתרת את האובייקטים הרבה יותר טוב ממצלמות אחרות של פוג'י. אז גם אם אתם צריכות או צריכים רק 10 פריימים בשנייה, רק 15 פריימים בשנייה, עדיין ל-X-H2 יש יתרון די משמעותי בתחום מעקב הפוקוס בין הפריימים, בטח אם ה-XT4 מצלמת בשאטר מכני כדי למנוע גם את כל מה שקשור לרולינג שאטר. אז זה יתרון שאולי לא ניכר במספרים, אבל בהחלט קיים. ה-X-H2S גם נהנית מכרטיס זיכרון מהיר הרבה יותר, ונכון שאם נצטרך לצלם לגיבוי עדיין נוגבל במהירות של כרטיס ה-SD, אבל אם צריך לפרוק את החומרים אחר כך למחשב, כרטיס ה-CF Express יעשה את זה באופן הרבה הרבה יותר מהיר, וכרטיס ה-CF Express גם מאפשר ל-X-H2S להקליט וידאו ברמה גבוהה יותר מה-XT4. אז שוב, ה-XT4 נותנת לנו וידאו לא רע בכלל ברמת המיינסטרים, 10-ביט, 4-2-2, מה שהפך פחות או יותר לסטנדרט בשוק, אבל אם צריך איכויות גבוהות מזה, ה-X-H2 היא הדרך היחידה למשתמשות ומשתמשי פוג'י להגיע אל האיכויות האלה, וזה יתרון שאי אפשר לזלזל בו, יתרון די משמעותי. ה-XT4 עדיין שומרת לא מעט יתרונות לצלמות וצלמי סטילס שלא צריכות או צריכים את המהירות ההיסטרית של ה-XH2S, ובעיקר למי שאוהב או אוהבת את העבודה דרך גלגלות הפעלה. אני אישית מאוד אוהב את העבודה הזאת, ועם זאת, העובדה שיש לי את ה-C1, 2, 3 עד 7 אפשרויות לשמור מצבים בצורה אבסולוטית, ממש לשנות את כל המצלמה, היא עובדה מאוד מעניינת ב-X-H2S. אני מודה שאולי רלוונטית אליי בתור סוקר מצלמות, כי היא מאפשרת לי להעביר מהר את המצלמה מוידאו לסטילס, לסטילס מהיר, לסטילס איטי, לוידאו כזה או לוידאו אחר, אבל יש בזה משהו מאוד שימושי, בעיקר למי שעובדות או עובדים באופן היברידי, עם מעבר מהיר בין וידאו לסטילס. וכאן אני חושב שה-X-H2 נותנת משהו שקשה מאוד למצוא במצלמות במחיר שלה. זה נכון שכמעט כל אחת מהמצלמות כאן והמצלמות הנוספות עליהן דיברנו מתעלה על ה-X-H2 באיזשהו אספקט, אבל מה שהמצלמה הזאת מצליחה לתת זה פאוורהאוס היברידי משמעותי מאוד, עם אפשרות הקלטת וידאו באיכויות יוצאות דופן, 6K open gate, 4K ב-120, הכל ב-10 ביט, הכל ב-422 בדגימה צבעונית היא גבוהה מאוד, עם שליטה מאוד מאוד מעמיקה, לפעמים מעמיקה מדי, על הביט רייטים ועל המהירות, עם פרופילי הצבע המצוינים של פוג'י. באמת האיטרנה הוא פשוט פרופיל נהדר, ואני חושב שלא קיים כמו באף חברה אחרת, אם כי הסינטון של סוני גם לא רע בכלל, וגם הסינה-וי, אם אני זוכר נכון, של פנסוניק. בכל זאת המצלמה הזאת מאפשרת גם עבודה לא דרך לוג, ועדיין הגעה לאיכויות מאוד מאוד גבוהות, והיא מוסיפה את ה-F-Log 2, שנותן אפילו יותר טווח דינמי במחיר של קצת יותר רולינג שאטר, אבל בהחלט איכויות מאוד מאוד גבוהות בתחום הוידאו, והיא לא מזניחה את תחום הסטילס, היא מצליחה לצלם בקצב צילום מהיר בטירוף, 40 פריימים לשנייה, אבל גם 20 פריימים לשנייה, גם 15 פריימים לשנייה, עם פוקוס עוקב מצוין שמסתמך על חיישן סטאקט סימוס ועל קצבי הקריאה והעברה המהירים שלו, ואני חושב שזאת היום כמעט המצלמה הזולה ביותר בשוק עם חיישן סטאק צימוס, כשהמתחרות שלהן ברובן מצלמות בטווח המחיר של מעל 20 אלף שקל, הסוני A1, הניקון Z9, הקנון EOS R3, והמתחרה היחידה שנמוכה ממנה מבחינת המחיר היא האולימפוס OM1,
מצלמה שאני מודה שכמעט לא ראיתי בארץ, ונופלת ממנה בהמון המון תחומים, בין השאר רזולוציה, יכולות וידאו וכיוצא בזה. אז אני חושב שבאזור של 10,000 שקל קשה מאוד למצוא מצלמה היברידית שמגיעה כל כך גבוה בשני התחומים, כשהפשרה היחידה היא אולי איכות טכנית בסטילס מול מצלמות פול פריים, וקצת קונסיסטנטיות בתחום הוידאו, במיוחד לעבודה ידנית מול ה-GH6, פשרה שרבות ורבים מאיתנו ישמחו לקחת. ה-XH2 היא מצלמה מרשימה מאוד למשתמשות ומשתמשי פוג'י, היא בפער המצלמה הטובה ביותר במערכת, עם פוקוס שעבר שיפור מאוד מאוד משמעותי, במיוחד ביכולת הזיהוי וגם במהירות, במיוחד עם עדשות מודרניות יחסית, עם יכולות טכניות גבוהות מאוד, כמעט בלי רולינג שאטר, עם יכולות וידאו שבאמת מקפיצות את הליין של פוג'י ממש לרמה אחרת, וכל זה בגוף קטן אבל ארגונומי, עם מערך מקשים חדש שמתאים מאוד לעבודה מקצועית, מקשים יהודיים לכמעט כל מה שצריך, שתי גלגלות, דיפד שלם שמאפשר לחיצה על הכפתורים ותכנות של כל הכפתורים האלה, ומסך צירי מצוין, ויש לנו גם את האפשרות להוסיף את המעברר, כי היא פשוט כזאת נחמדה שאי אפשר שלא לדבר עליה. עם הפוג'י XH2, אני עומרי קרן לפידות מיוגנד פוטו וידאו בתל אביב. כאן המקום גם לומר תודה ליבואני פוג'י, שימוני, שנתנו לי את המצלמה, וגם כמה עדשות מאוד מעניינות כדי לבדוק אותה. וזה המקום להזכיר ששווה להירשם לערוץ שלנו, ואם אהבתם או אהבתן את התוכן הזה, תנו לנו גם לייק שנדע מה להפיק בהמשך. להתראות.